טוב. אבא קובנר, נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטף, את אלפי קהילות ישראל על משפחות האדם, את כל הדת היהודים אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הכורת הנאצי, את האיש שזעק פתאום ובזעקתו מת, את האישה שחבקה את תינוקה אל ליבה וזרועותיה צנחו, את התינוק שאצבעותיו מגששות אל פטמת האם והיא כחולה וצוננת, את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד, ועת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד, והם ברי הלבב, והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים, נזכור את עילי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים, יזכור החי את מיטב, כי הנה הם מנגד לנו, הנה ניבטות עיניים סביב סביב, ועל דומי לנו עדי יהיו חיינו ראויים לזכרם. השנה אנו מציינים 78 שנים למדינת ישראל, 85 שנים לתחילת ההשמדה ההמונית במטרה לנקות את אירופה מיהודים, ו84 שנים לתחילת הרצח וההשמדה של יהדות וולין עד לחיסולה הסופי. יהדות וולין שמנתה עם פרוץ מלחמת העולם השנייה כ-250,000 נפש שהיו פזורים במאות עיירות, ערים וכפרים, חוסלה על ידי הצורר הנאצי בסיוע פעיל של המרצחים האוקראינים. יהודי וולין נרצחו בגטאות ובבורות ההריגה, ועם תום המלחמה נותרו כ-3,500 אודים מוצלים. ביוני 1941 פתחה גרמניה הנאצית במתקפת פתע נגד ברית המועצות. מבצע ברברוסה היה שם הקוד שניתן לפלישה של כ4 מיליון חיילים לשטח ברית המועצות. מבצע ברברוסה היה אבן דרך במלחמת העולם השנייה ונקודת מפנה בגורל היהודים. עם הפלישה של גרמניה הנאצית לברית המועצות, היו מבין יהודי וולין שהחליטו לברוח מזרחה. הם עשו את דרכם ברגל, באופניים, בעגלות או ברכבות דחוסות. כפי שהעיד שורד מאלכסנדריה, מצב רוחי קשה, ליבי מנבא להיראות, כאילו מישהו לוחש על אוזניי, ברח דודי, הסתלק מהר מאלכסנדריה, ברח לרוסיה, כאן התרחש משהו טרגי מאוד, הגרוע מכל רצח יהודים. אולם בסך הכל ברחו 3% מזרחה. בפעם הראשונה בחבל וולין, גרמניה הנאצית נקטה מדיניות רשמית נרחבת של רצח המוני שהפך תוך זמן קצר לרצח שיטתי. זו הייתה תחילתו של גיבוש הרעיון של הפתרון הסופי, רצח שיטתי טוטלי של היהודים באשר הם. בימים הראשונים של הכיבוש הנאצי, עוד בטרם החל הרצח השיטתי, עבר על היהודים ביישובי וולין גל של פוגרומים על ידי האוקראינים. החל מתחילת אוגוסט 1941 התרחב בהדרגה מעגל הרצח על ידי הנאצים וכלל זקנים, נשים וטף, עד לחיסול הסופי של יהדות וולין בקיץ סתיו 1942, כשבראשית 1944 החל שחרורו של חבל וולין.
תקופת השואה העמידה את היהודים מול מציאות חיים בלתי אפשרית, של מלחמת קיום יומיומית. בכל רגע נתון התמודדו אנשים עם רעב, קור, סכנת מוות ועם המוות עצמו. עצם היכולת להמשיך ולחיות במהלך השואה הייתה כרוכה במאבק הישרדות, ובהישרדות ראו היהודים ניצחון על הנאצים. התכנסנו כאן היום בערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, מתוך תחושת אחריות עמוקה, לזכור, להזכיר ולהשמיע את קולם של הנרצחים, קול שנגדע באכזריות, קולן של קהילות שלמות שנמחקו, ואף את קולם של השורדים, שבתעצומות נפש בנו חיים חדשים, רובם בארץ ישראל, תוך שהם דואגים לשמר את זכר הנרצחים ואת החיים שהיו בחבל וולין. ברל פלדמן נולד בעיירה רדזיבילוב בוולין בשנת 1917. בשנת 1937 עלה לארץ. לנו הוא מוכר כמשורר אמיר גלבוע. לילה בקרחת יער מאת אמיר גלבוע. כל הלילה לא עצמנו עין, אוזנינו שמעו הולם לבבות, טל כיסנו, שלובים היינו ברשויות הדווי, למושב אבות, והם באו עם אשמורת אשליה אחרונה. תמררו רוחות סביבנו, ועלו מתחת לכל שורש אב, מזבחי בדים, מעלבת עצים הגיחו, באו, התקהלו, הכרנום, כן, אלה אבותינו, הכרנום, בבבות האש, בשפתיים החתומות עד היו קו שחור, ובקלף פני השעבה כפני מת. פשטה לילותם על גזעים כרותים לנוח, וברק גרזינים כאן מבעד יום, עוטפם קהילה. הם קפאו כמלכים בכיסאות, שירק השנים אל נצח מביאם בנזרות תהילה. הרוח עוברת ביער, אמירים משתחווים, סביבנו פלאי המעגל, ואנו בתווך. שמחנו לראות עין בעין, אבותינו קמים מן הטבח. את דבר השורדים תביא השנה בת הדור השני, פרופסור מיכל שוורץ. פרופסור מיכל שוורץ היא בתו של מרדכי חברוני פורטנוי ז"ל, שנולד בעיירה רפלובקה שבוולין. בשנת 1939, עם פרוץ המלחמה, מרדכי התגייס לצבא האדום. בשנת 1944, כשמרדכי הגיע לארץ, התברר לו שהוא היחיד ששרד מבני משפחתו. בתו, פרופסור מיכל שוורץ, היא פרופסור לנוירואימונולוגיה במכון ויצמן למדע, ונמנית עם המדענים המובילים בעולם בתחומה. על הישגיה זכתה בפרסים יוקרתיים רבים בארץ ובעולם. בשנת 2023
זכתה בפרס ישראל במדעי החיים. אני ניצבת מולכם הערב בתחושה של כאב, צער, תהייה וגאווה. בחרתי לדבר הערב בעקבות שיחה שהייתה לי במקום הזה לפני 3 שנים, כאשר התבשרתי שקיבלתי פרס ישראל. פגשתי כאן אדם שלימים נודע לי ששמו מוריס. בין המכובדים, הוא אמר לי שהוא ראה אותי בטלוויזיה ושאל אותי מה הקשר שלך למקום. סיפרתי לו שאבי היה השריד היחידי ממשפחה גדולה ברפלבקה. מוריס אמר לי, זה הניצחון האמיתי של הרוח, של התושייה של השורדים. משפט זה נחרץ בזיכרוני, ולכן אני נמצאת פה הערב. אני רוצה לפתוח ולומר שלאחר 2.5 האחרונות, ובפרט אחרי 40 הימים האחרונים, הפרספקטיבה על השואה, תקומה ותקווה, כמו גם על מי אנחנו ומה אנחנו כמדינה, עברה טלטלת רצינית מאוד. בעיניי, מבלי להיכנס לפוליטיקה, חשוב שלא נתבלבל. חווינו טלטלה עמוקה וכואבת, אך אין זו שואה. המלחמה האחרונה, חרף עוצמתה, איננה מלחמת תקומה, אלא מלחמה של המפעל הענק שהקימו פה השורדים, ואנחנו נלחמים על לשמר אותו ולזכור אותו. מצאתי את עצמי שואלת שוב ושוב, מה למדתי בתקופה הזו ומה למדנו כולנו כישראלים וכיהודים? מי אנחנו באמת, היכן מקומנו ולאן פנינו מועדות? נראה לי שהתשובות לשאלות האלה מתחילות בזיכרון, הזיכרון של למה ומדוע, למה קמה המדינה, מה היה החזון בבסיסה, כי רק כך נוכל לזכור, נוכל לשמר את הישגינו, להגן עלינו ואף להעצים אותם. אילו אבי היה נמצא בחיים כשורד שואה, אני מאמינה שהיה עומד מולי במקום הזה ואומר, וואו, הקריירה שלך מדהימה, בדרך שעשית אותה, ורואה בה לא פחות מניצחון, ניצחון של הרוח, ניצחון של התושייה ושל החזון, ניצחון שלא היה מובן מאליו, כי הרי לא היה מובן מאליו להצמיח כאן, מתוך האפר, הכאב, דורות של משכילים, של יוצרים מובילים, דור שמטביע חותם בתחומו, לא רק כאן, אלא בעולם כולו. דווקא ביום השואה, כאשר האסון הטבח הנוראי שחווינו לפני 2.5, צריכים לשמש לנו תמרור אזהרה, לעשות כל מה שביכולתנו, להיות ראויים למה שהקימו השורדים, הלוחמים לדורותיהם, כנגד כל הסיכויים. כפי ששמעתם, אבינו, יש לי 2 אחים, אחד מהם נמצא כאן בקהל, שמו היה בבית פורטנוי, הוא נולד בעיירה רפלבקה שבבולין בשנת 1917. עם פרוץ המלחמה נפרד ממשפחתו בתחנת הרכבת, התגייס אל צבא האדום. בני משפחתו בכו על עזיבתו כאילו נשלח אל מותו. הם היו משוכנעים שהם ישרדו והוא זה שימות. אך הגורל התהפך באכזריות כאשר הנאצים הגיעו לעיירה, ובשנת 1942 התעללו במשפחות, העבירו אותם לגטאות, ולסוף נרצחו ביום אחד כולם שם, וכולם בקבר אחד. רק כשהגיע לארץ ב-1944 התברר לו שהוא היחיד ששרד ממשפחתו. הם היו 9 אחים ואחיות, חלקם כבר היו עם משפחות. קשה לדמיין כיצד אדם צעיר נאלץ לברוח אל גורלו כשאין לו לאן לברוח והוא לא יודע לאן הוא בורח. שנות המלחמה של אבינו היה מסע של הישרדות בלתי נתפס. הוא נפצע, הוא נשלח למחנה עבודה בסיביר, הוא ברח, היה לפרטיזן, הצטרף לצבא האדום, נתפס שוב כיהודי ונשלח למחנה עבודה נוסף. גם ממנו הצליח לברוח. בהמשך הצטרף לצבא האנדרס ובסוף הוא הגיע לארץ. עם הגעתו לארץ הוחלף שמו מפורטנוי למרדכי. עם פרוץ מלחמת השחרור הוא התגייס לצה"ל ונפצע בשיירות האספקה שהובילו אספקה לירושלים הנצורה. דווקא השנה חשוב לי לציין כדור שלי לשורדי השואה שסיפור משפחתו אינו רק סיפור של השואה, הסיפור של המשפחה שלנו, שלי ושל אחי, אינו רק סיפור של השואה של אבי, אלא סיפור של משפחה ישראלית של דור תקומה, כי לשכול של אבי הצטרף השכול של משפחת אמי במלחמת השחרור. אחיה של אמי שלחם כקצין בצבא שהצטרף לבריטים במלחמת העולם השנייה ואף נפל בשבי הבריטי,
חזר לארץ בתום מלחמת העולם השנייה. עם פרוץ מלחמת השחרור, לאחר השלים את לימודיו האקדמיים בארץ, התגייס לצה"ל ונפל בקרב על מנרה במהלך המלחמה. כך גדלנו בבית שבין הימים שבין יום השואה ליום הזיכרון לחללי צה"ל הם לא היו רק תאריכים בלוח השנה, אלא זיכרון חי של אב שכול, שאב שאיבד את כל משפחתו שנרצחה בשואה, ושל אמא וסבא וסבתא אבלים על אח ובן שנפל על הגנת הארץ. מצד אמי הגיעה לארץ, משפחת אמי הגיעה לארץ במסגרת חובבי ציון 1881, על רקע רדיפות ופורענויות במזרח אירופה, אל שממה, על היישוב הערבי זימרין ולימים זיכרון יעקב, בתקופה של עוני, דלות, התנכלות של הערבים ביישובים מסביב, והצליחו בעזרת הברון רוטשילד להקים מושבה חקלאית משגשגת מעוררת השראה. סבי מצד אמי ברח מרוסיה ב-1904 על רקע פרוגרומים והגיע לארץ, הכיר את סבתי, והברון הירש מינה אותו לעמוד בראש פיקה ברכישת אדמות בגליל התחתון, בגליל המערבי. ב-1920 כאשר הבריטים כבשו את מדינת ישראל, סבי וסבתי היו הזוג הראשון שעזבו את חומת טבריה בזמן השלטון העות'מאני ועברו לטבריה מתחדשת. הוריי לא היו משכילים במובן הפורמלי, אך השכילו להקים דור המשך של אנשי רוח, משכילים ומצליחים בתחומי מדע, רפואה, עסקים ועוד. בעיניי זהו ניצחון אמיתי. אבי כמו רבים מבני דורו לא הרבה לדבר על מה שעבר, וכאשר סיפר דבריו נשמעו לעתים קרובות כרצף של מקוטע של אדם פוסט-טראומה. סיפור שלא תמיד היה קוהרנטי ולא תמיד היה לי הסבלנות להקשיב לו. רוב זיכרונותיי מאבי היה של אדם שמעולם לא נפרד מעברו. אדם שהמשיך לחיות כאיש גלותי גם בישראל. עיסוקי המקצועי הוא חקר המוח, במיוחד היחסי הגומלין בין המוח למערכת החיסון והאפשרות של לשמור על המוח באמצעות הבנה עמוקה של הקשרים בין מערכת החיסון למוח. במהלך הקריירה שלי זכיתי להוביל פריצות דרך מדעיות בהליכה עיקשת נגד הזרם, ורק לפני חודש בקופנהגן בעיצומה של המלחמה הכרזנו על הצלחה ראשונית, ביטוח תרופה ראשונית מסוגה למחלת האלצהיימר שצמחה בבית מדרשי במכון ויצמן. רגע מרגש שהוא שיא של מסע שטרם הסתיים, אבל מסע כזה הוא רק תוצאה של ידע, התמדה, הוא לא רק תוצאה של ידע והתמדה, הוא דורש עוצמה ועמידות. ואני מוכרחה להגיד שהעמידות הזאת היא זו שרכשתי מאבי ומדור השורדים. היכולת לשרוד גם כשמתנגדים לך, גם כשלא מאמינים לך, ואתה יודע שאתה צודק, מאמין בצדקת הדרך. כשאני עומדת כאן וחושבת על דור השואה ועל כל הנופלים בשמירה על המדינה, האחריות שלנו היא לא רק לומר, אלא לא רק לזכור, אלא להמשיך, לבנות, ליצור ולשמור על אנושיות גם ברגעים קשים יותר. זו התשובה שלנו לעבר וזו המחויבות שלנו לעתיד. דור הניצחון, זהו הניצחון של הרוח שאסור אסור לנו לאפשר שישחק. יהיה זכרם ברוך ותודה רבה.
עכשיו נעבור להנחת הזרים. אני מתכבדת להזמין את ראש העיר, מרן קורניק, שיניח את זר עיריית גבעתיים. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש האיגוד, מר יאיר אפל, שיניח זר בשם איגוד יוצאי וולין. אני אעביר את השרביט למר יאיר אפל, דור שני מקהילת דובנו ורקוביץ', להנחות את הנחת הזרים. בבקשה. אני מתכבד להזמין את נציגי בית הספר להוראת השואה של יד ושם, את מר מוריס ממן והגברת תמי שרשבסקי. אני מזמין להניח את הזר לזכר פרטיזנים ולוחמים יוצאי וולין, הגברת רותי לוסטיג. אני מזמין את משפחת קלורמן להניח זר. אני מתכבד להזמין את משפחת זרצקי, הגברת אורה אורקבי. זר לזכר קהילת אוסובה. את הזר לזכר קהילת אוסטילה והסביבה יניח מר חנוך גון. לזכר קהילת אוסטרה והסביבה מתכבד להזמין את הגברת חסיה לבקוביץ' ודרור הנשר. זר קהילת אלכסנדריה והסביבה, אני מתכבד להזמין את מר יוסי פרצ'יק. זר לזכר קהילת בורומל והסביבה. זר לזכר קהילת ברזנה והסביבה. לזכר קהילת ברסטצ'קה והסביבה, אני מזמין את הגברת שולה שחר וגל. זר לזכר קהילת גלושה רפטה והסביבה, את מר בני גורן. קהילת דובנו והסביבה, נועם בינשטוק. קהילת דומברוביץ' והסביבה, מרים פליישון. קהילת דמידובקה והסביבה. קהילת דרזנה והסביבה, מר חיים שלו. זר לזכר קהילת אושט והסביבה.
קהילת ויז'בה והסביבה. זכר קהילת ולדימירץ והסביבה. לזכר קהילות ורקוביץ' ואוזירן והסביבה. קהילת זדולבונו והסביבה. קהילות רוחנברוד, לוז'יץ' והסביבה. מוטי ליטבק. תזר לזכר מרד גטו טוצ'ין. בתיה וטובה לבית פורטנוי. קהילת טורצ'ין והסביבה. קהילת טריסק והסביבה. לזכר קהילת לחווה והסביבה. לזכר קהילת לובומל והסביבה. קהילת לודוויפול והסביבה. קהילת לודמיר והסביבה. קהילת לוצק והסביבה. קהילת לנוביץ' והסביבה. קהילת מזירץ' והסביבה. לזכר קהילות מיזוץ' וטרוביץ'. לזכר קהילות מלינוב ומרוויץ. לזכר קהילת מנייביץ' והסביבה. קהילת מצ'איו והסביבה. לזכר קהילת סטפן והסביבה. לזכר קהילת סרניק והסביבה. קהילת סנקיביצ'ובקה והסביבה. קהילת פוריצק והסביבה. קהילת קאמין קושירסקי והסביבה. קהילת קובל.
קהילת קוזין והסביבה. קהילת קולקי והסביבה. קהילת קוסטופול והסביבה. קהילת קוריץ והסביבה. קהילת קלבן והסביבה. קהילת קלוסובה והסביבה. קהילת קרמניץ והסביבה. קהילת רדזיבילוב והסביבה. קהילת רובנו והסביבה. זהר לזכר קהילת רוזישט והסביבה. זהר לזכר קהילות רוקיטנה וסרנה והסביבה. קהילת רטנה והסביבה. קהילת רפלובקה והסביבה. קהילת שומסק והסביבה. אני מתכבדת להזמין לאמירת תזכור את מר גל סגל, דור שלישי מקהילות דובנו וקלוסוב. הקהל מתבקש לקום. יזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, חללי השואה וגיבוריה, נשמות 600 רבבות אלפי ישראל שהומתו ושנהרגו ושנחנקו ושנקברו חיים, ואת קהילות הקודש של וולין שנחרבו על קדושת השם. יזכור אלוהים את עקדתם עם עקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ונאמר אמן. לאמירת קדיש ואל מלא רחמים, אני מתכבדת להזמין את מר שבתאי רוזנצוויג, דור שני מקהילות קורץ ולודוויפול. אנחנו נגיד קדיש ביחד כולם. יתגדל ויתקדש מי רבה, בעלמא דברה חירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרא משיחה, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לאלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירם בעלמה ואמרו אמן.
יש לרמה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים שוכנת במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מזהירים את נשמות 6 מיליוני היהודים חללי השואה באירופה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קדושת השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזרי משרמים, בעבור שכל הקהל מתפלל לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תמנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. לפני שנעבור לשירת הפרטיזנים, לשיר הפרטיזנים והתקווה, ברצוני לציין כי אנו נושאים תפילה לסיום המלחמה ולשובם בשלום של חיילי וחיילות צה"ל באשר הם, משתתפים בצער המשפחות השכולות ומאחלים להחלמתם של הפצועים. בתום הטקס המשתתפים מוזמנים, אתם מוזמנים לשבת, סליחה. בתום הטקס המשתתפים מוזמנים לאירוע לכל וולונאי יש שם בעולם ההתייחדות שבהיכל. שם תוכלו לעיין בדפי ההנצחה ולהקריא שמות בני משפחותיכם שנרצחו. בנוסף, איגוד יוצאי וולין הוציא לאור היום אלבום מהודר מהבית כותבים לי 80 שנה לילקוט וולין, שכתב גל סגל. הסוקר את תולדותיו של ילקוט וולין ביטאון האיגוד שלנו, שהוא מפעל ההנצחה ייחודי ומרגש. בכניסה להיכל תוכלו למצוא שלט ובו ברקוד לרכישת הספר במחיר מיוחד לימי הזיכרון והתקומה. כמו כן אנחנו קוראים לבני הדור הצעיר להצטרף לצעירי וולין כדי שנוכל להמשיך את מורשת אבותינו לדורות הבאים. מוטי, אנחנו נעבור לשירת המנון הפרטיזנים ואחרי זה התקווה. אני גאה לשיר את שיר הפרטיזנים, אני מקדיש אותו לאבי לובה ליטבק הפרטיזן. אל נא תאמר הנה דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי העננה, זה יום ניססנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירים אנחנו פה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירים אנחנו פה. מארץ התמר עד ירכתי כפורים, אנחנו פה במכאובות ואיסורים, החטא אשר טיבת דמנו שם נגרע, עוד לא ישוב עוד עוז רוחנו בגבורה, ובאשר שם נגיתנו עמדה, עוד לא ישוב עוד עוז רוחנו בגבורה. עמוד השחר את יומנו אור יעל, אם הצורר יחלוף תמולנו כמו צל, אך אם חלילה יאחר לבוא האור, כמו סיסמה יאשיר מדור לדור, אך אם חלילה יאחר לבוא האור, כמו סיסמה יאשיר מדור לדור. מכתב אדם והעופרת הוא נכתב, ותור שירת ציפור הדרור והמרחב, כי בין קירות נופלים שרו וכל העם, יחדיו שרו ובנגנים בידם, כי ליל זרות תולים שרו וכל העם, יחדיו שרו ובנגנים בנדם. על כן אל נא תאמר לך כי האחרונה,
את אור היום הצילו שהאדמה, זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירים אנחנו פה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירים אנחנו פה. הקהל מתבקש לעמוד לשירת התקווה.